ראש ישיבת בריסק, רב דוביץ, אגון הקודש, רב דוביץ סולובייצ'יק, זכרונו לברכה. כן, אנחנו מתחילים, שנייה. הלו. כן. אוקיי, אנחנו נדבר עכשיו, זה שבוע של מתן תורה. מה זה שבוע של מתן פרשת סיסרא. נו, אז עכשיו שמדברים על הראש ישיבה, דאס תורה, שהיה רב דוביץ סולובייצ'יק, בריסק ראש ישיבה. זה שבוע של מתן תורה. אצל אמא שלי, וככה כיבוד אביהם, אין טישים ולא כלום. אבל אני דרשתי, ברוך השם, שאני בשבת בירושלים, אז אני נמצא בבית הכנסת, בבתי מגרעין של החבר שלי, אדמור ממצסדוף, הרב טויסיק. אז אני שם דורש ואני עושה שם את הכל. אז שם דרשתי בבוקר, הסעודה השלישית, בליל שבת גם כן היה שבע ברכות שהזמינו אותי לדרוש. ככה שאני התעסקתי בזיכוי הרבים כל השבת. או, במוצא שבת נשארת בחוזר כבר מקצרים. כן, במוצא שבת חזרתי, כן. תגיד לי, אין לדעת איזה מסירוס נפש שבת בנמצא בקצרים, הוא אומר בכל אופן, איפה הנשים, השמונה בגודים? אנחנו הגענו לעניין של פנימיות. שמונה בגודים זה מאוד חשוב. אני אומר תמיד, התפל זה גם משהו. שאומרים לא לעשות מהעיקר תפל, ומהתפל עיקר, זה לא אומרים שתפל זה כלום. זה התפל זה גם משהו. אבל לדעת בסולם ערכים, צריך לדעת מה זה עיקר, מה זה תפל. ובחזל כתוב, מפני מה תלמידי חכמים שבבבל מצוינים. אומרים חזל, מפני שאינם בני תורה. הם לא בני תורה. אז יש על זה הפירוש הפשוט שמבינים, שמי שיש לו פנימיות, אז הוא לא צריך לשים בגדים והכל. מי שאין לו מה למכור, אז הוא צריך לשחק אותה עם כל העניין של התלבושת. אבל באמת, זה פירוש, קשה להגיד שזה הפירוש, כי הרי לא שייך להגיד חס ושלום על בני תורה שבבבל, התנאים והמוראים, זה התלמוד בבלי שלנו, להגיד חס ושלום עליהם ככה. אבל הכוונה, חשבתי וראיתי זה גם כן, אולי, שהכוונה... לא הכוונה הרבנים, העם. העם שבישראל יותר איכותי. אז הרב יכול, לא צריך כל המשחקי כבוד וזה, העם יודע להעריך אותו גם בלי זה. מה שאין כן בחוץ לארץ, אז אם הרב לא יתנהג בהתאם, בהתלבש כמו שצריך והכל, אז העם לא ידע להעריך אותו. אם הוא לא ישים פרק... לא, אף אחד.
יש כמה יש כמה חרדים, חבדניקים, אבל לא, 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 בכלל לא, בכלל לא. אבל מי שהולך עם השטריימל וכל השמונה... שטריימל, יש איזה בן אדם שהגיע לגרופה בזמן האחרון, איזה בעל תשובה, שהולך שטריימל וייס זוקנו, והוא משתייך לצאנז נתניה, הוא לא יודע לא עברית ולא יידיש, אבל אני לא יודע אם הוא עדיין גר פה אפילו. אבל בעיקרון אין פה שטריימל, לא. אולי היה פה עוד מישהו פעם אחת, לא, לא. אני הולך פה עם כל התלבושת באמת, כמו, אני הולך פה מה שאני לא הולך בירושלים, אני הולך פה גולדן קפטן בשבת שאני לא הולך בירושלים ככה, אבל פה במסגרת זיכוי הרבים אני הולך ככה. אני אומר תמיד ככה, תורה זה לא ירושה, בשביל זה משה רבנו זה לא עבר לילדים שלו, כן? אבל אהרון, זה אבל אהרון הכהן זה רביסטרה, לברך ישראל, לקרב יהודים לדעת, אז זה כן הולך בירושה, וגם הם צריכים להתלבש לכבוד ולתפארת. דיברתי, דווקא דרך אגב טוב איתם מלך, הוא לא היה מתלבש כן, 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 כן. כן. אוקיי. אבא שלי זכרונו לברכה למד תורה מתוך הדחק, וכל החיות שלו היה חידושי תורה, היה כותב כל הזמן חידושי תורה שהיה מחדש בעצמו, וגם כל חידוש שהיה שומע היה כותב. ולצערי הרב הוא כתב לי צוואה שאני אדפיס את הדברים שלו, אבל והוא כותב שזה הפי שניים שהוא נותן לי, אבל לצערי הרב אין לי כסף להדפיס לו את החידושים שלי ולא את החידושים שלו. זה השם יעזור, זה השם יעזור שיהיה לי. בטח, בטח, הכל יש, הכל, הכל יש, הכל יש, אצל אמא שלי, הכל יש, ברוך השם, עד 120, הכל יש אצלה. בעזרת השם, בהזדמנות הראשונה, אנחנו ננסה דווקא, אולי, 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 באמת, לא דיברנו עם הרצל, אולי שרפי ישיבו, זה מספר טלפון או פקסי, מישהו באמת ישמע את זה, אולי יסכים לעשות את זה לזיכוי רבי. אני יכול לתת, אפשר לפרסם את הטלפון שלי, זה לא בעיה. אין, שרפי יפרסם את המספר טלפון של הרבי. אני... הטלפון שלי זה 0, אתה מכיר את זה, 053-312-4819. כן, ואם שרוצה גם יכול להשאיר פה במערכת של קלאט ישראל, כן? הודעה, יחלו. עכשיו תשמע, כן. אני רציתי לשאול, יש לי שאלה מאוד קשה, אני לא, אני אף פעם לא הבנתי מה עכשיו, תקריא לי שמה, שנשתק חותר את הבנשם, תאמרו, תקדם. דיברתי, אתה נגעת בנושא ממש מעניין, שדיברנו על זה, יש, אני מדגיש עוד הפעם, אני באופן אישי, כל השיעורים שלי נכנסים מכל הלשון, חוץ מהשיעורים בשבת כמובן, אבל גם באינטרנט, ואני מדגיש שאני אין לי אינטרנט ברוך השם, אבל יש לי ערוץ ביוטיוב של אנשים שממילא יש להם אינטרנט, שיראו לפחות דברים טובים, אבל אני ברוך השם אין לי אינטרנט. אז עכשיו, יש שם סרטון שדיברנו בזמן האחרון, זה גם בכל הלשון, זה לא תחת הכותרת הזו, אבל באינטרנט יש הכותרת הזו, על נשתק חותר הסבל שם. זה דבר מורכב, שזה לא בשנייה ששאלו אותי הרבה, ודיברתי על הדבר הזה. אבל... אני יודע סיפור אחד של הרבה מצרבה, שעשה מרבה הגיע לרבה מצרבה, כן. ואז הרבה מצרבה, חפת יש להם ספרים מלמטה עד למעלה. אוקיי. אוקיי. ואז בגלל שאמר לו מה כתוב ומה מקיימים שצווי דינים. אז אני אגיד לך, זה קצת, זה קצת טעות, זה לא בדיוק הסיפור, אני אספר לך את הסיפור. אני רוצה לשאול, אני רוצה לשאול שאלה אחת לפני שאני מתחיל. אוקיי. הרבי יויש לא כתוב בכל הספרים שלו דרך לך, אבל שם טוב, הכל זה היה במורדס? בטח, מביא מהבל שם טוב, מתלמדי אבל שם טוב הרבה, בטח. מביא הרבה מתלמדי אבל שם טוב, מביא מרבי נחמן מברסלב, מהרבי מרופשיץ ומהסבים שלו, בטח. אז אני אסביר לך, זה דבר מורכב. זה דבר מורכב, אני אסביר לך.
אבל קודם כל אני חושב שצריך עכשיו שמדברים, צריך לדבר דבר ראשון על רבנו הגדול ראש ישיבת בריסק זכר צדיק וקדוש לברכה שנפטר, וזה מכה לעם ישראל אפילו שהוא היה מבוגר, אבל יהודי כזה רצינו שיחיה לפחות 120 ולא הגיע ל-100, הוא היה סך הכל 99. ואיך אומרים? אוי דיינובון בסייבו, לאג איתי יושר השם צורי ולאולו סובוי. שהצדיקים מאריכים ימים זה קידוש השם, והפוך זה חילול השם. ברוך השם שאריך ימים יחסית, אבל עדיין זה כאב גדול בשבילנו, במצב של ניסיונות, ואין רבנים אמיתיים, יש הרבה, עכשיו אנחנו קורא מפורסמים של שקר, ברוך השם אני לא מזלזל, יש הרבה צדיקים, רב חיים קניאבסקי והרבה הרבה צדיקים, ברוך השם, ויש הרבה גם כן, אבל הוא היה לו דעת תורה אמיתי, ואנחנו חייבים להקדיש כמה דקות לדבר בשבילו, לדבר בשבילנו, לדבר עליו, לדעת מה איבדנו, לדעת מה הפסדנו, ואחרי זה נעבור לדברים אחרים של דרך אבל שם, וזה שזה לא בוער, שזה סובל דחוי. אז אם אתה רוצה לשמוע קצת, אני זכיתי רק לראות אותו, לא למדתי אסתובב או כלום, אבל רק לראות אותו, הוא היה הדמות שהזכיר, כמו שאומרים, את אבא של כל המשפחה הזו. המשפחה הזו מיוחדת בעניין של לפון אב נבוית בעירו בפחת. זה היה הייחודיות של הבריס קרוב שפחד מהקדוש ברוך הוא. וזה היה רב חיים, וזה היה בייס הלוי, והכל, אפילו שהם לא היו צאצאים של רב שולייב דיסקין, אבל בדם שלהם זה היה רב מבריסק, רב שולייב דיסקין, שגם הוא היה גאון עצום, וגם כמיוחד בדבר הזה, פחד יצחוק. אז אני חשבתי, חזל, ולפעמים רואים, אני לא רוצה להגיד סיקריקים, אנשים קיצוניים, שדווקא יש להם יראת שמיים, אבל דווקא מרוב הקיצוניות זה כבר מגיע לשכל לא ישר. ועל זה אמר רב מוישה פיינשטיין, אפשר לגלות פנים בתורה שלא כהלכה לחומרה גם כן. ועל זה אומר רש"י בשם חז"ל בפרשת ואתחנן, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, שהתורה האמיתית אפילו הגוי אמור להעריך את זה. ורש"י אומר בפירוש בשם חז"ל שמתי שזה לא ככה, יש חשש אם אתם תעוותו אותם מתוך שכחה, תחשבו טיפשים. זאת אומרת, התורה האמיתית, גם הגוי, היהודי החילוני, אני לא יודע, אבל הגוי אמור להעריך את זה. ומתי שהגוי לא מעריך את זה, פשוט שאי אפשר לבנות על זה. שאדם תמיד ילך לבדוק מה ההלכה לפי הגוי. אבל יש מושג כזה, שאם הגוי לא מעריך את זה, למי חשמי בוי שאולי זה לא דעת תורה אמיתית. ואני רוצה להגיד, לפעמים דווקא לפעמים יראת שמיים שזה לא אמיתי, וקיצוניות כזה, אז זה באמת, זה רגשות, וזה לא דעת תורה אמיתי. אבל פה בבריסק, זה דעת תורה אמיתית, זה יראת שמיים אמיתי, שזה מביא לדעת תורה אמיתי. אני מצטט מה שרבי נחמן מביא, אמר החז"ל הידוע, לא נבראו רעמים, אלא לפשט הקמומיות שבלב. זאת אומרת, אנשים חושבים, שדווקא מתי שאיש באמונתו יחיה, ואני מדבר מה שבא לי, חושב מה שבא לי, אז יש לי שכל ישר. אבל אם יש לי מחויבות למשהו, אין לי כבר שכל ישר. אבל זה לא נכון, חז"ל אומרים הפוך. אם יש לי יראת שמיים ומחויבות לדעת תורה ל-13 עיקרים, אז יש לי שכל ישר, לא רק במילה דשמיא, גם במילה דעלמא. אחרת אין לי שכל ישר, לא במילה דעלמא ולא במילה דשמיא. וזאת תורת בריסק. זו תורת בריסק, אנחנו יכולים לראות בבריסק, לא, קודש קודשים, קודש קודשים רב דוד, ואת הילדים שלו אני לא מכיר, אחיין שלו רב אברהם יהושע, וכך היה רב ברל, ומי מדבר על הבריסק קראו, והרב חיים, שעם כל היראת שמיים, הם שיש להם שכל ישר, דעת תורה אמיתית, לומדים גמרא בשכל ישר, וגם במילת העלמה, הם החכמים האמיתיים, הם מבינים עניין באמת, הם הרבנים שאי אפשר לעבוד עליהם. מי שרוצה להבין משהו שואל אותם, מי שלומד תויסס ישר, זה הוא מבין במילת העלמה גם כן ישר. והם יש להם שכל ישר. רציתי להגיד משהו, אני כבר לא זוכר. אני אגיד משהו, אנשים חושבים, שהם קיצוניים ומגזימים וזה, והבריסק קרוב היה קיצוני,
ממש לא ככה. היה אחד, אולי אתה בטח שמעת עליו, שכחתי בשם הפרטי איך קראו לו, הרב אופמן. היה, יש תלמידים שלו, הדפיסו ספרים שלו, הוא היה מחוץ לארצו, היה חסיד ספינקה, פה היה עסקן, איש חינוך, תלמיד חכם, היה לו תלמידים, יש איזה ספרים שהציעו עליו, פה הסתובב אצל החזון איש, הבריס קרוב, הוא היה עסקן כזה גם כן, לא יודע מתי הוא נפטר לפני 10 שנים, מתי, איך קראו לו, אתה לא שמעת עליו? שכחתי איך קראו לו בשם הפרטי, היה לו הרבה תלמידים, אנשים היו באים להתייעץ איתו בחינוך, בכל מיני דברים. שכחתי איך קראו לו. אז יש ספרים של התלמידים שלו שהוציאו. היה אדם חכם מאוד, ירא שמיים גדול, תלמיד חכם. אז הוא מספר סיפור, בספר שם זה סיפור מקורי. אומר, הוא היה בתמונה. היה לפני הרבה שנים, היה איזה בחור, לא יודע, בגיל 14, משהו כזה, שהוא הסתבך, היה לו מחלת גניבה. אתה מכיר את זה? כן. אני אומר פעם למשולחים באמריקה, הולכים לעשות כסף, אז אני אומר תמיד, איפה עושים ברכה? ברכה הראשונה עושים על נטילת ידיים. וזה כבר פותר על כל היום. כי זה כמו ברכת הטוהר, שלא מסיר... מה? כן. כן. היו הרבה עסקונים, כן. אז בקיצור, היה בחור כזה, שהוא הגיע למחלת הגניבה הזו, ואתה יודע, זה כבר הגיע למצב שכבר לא עזר רשיס חוכמו, ולא עזר כל הספרים. הבינו שזה לא יצר רע, זה משהו בעיה בנפש. הבינו שצריך דוקטור פה. אז שם היה, הוא מביא איזה מוסד, היה מוסד גמילה, שכחתי את השם של המוסד, הוא מביא את זה בספר שם, וזה היה מוסד חילוני כמובן, וחשבו לשלוח אותו שם, לא היה ברירה, כבר ניסו את הכל. אז לשלוח בחור כזה למוסד חילוני, אז שלחו אותו לשאול את הבריס קרוב, כי הבינו, כי הבריס קרוב אומר, היה צריך לדעת איך לשאול אותו גם. והוא היה החכם שהוא ידע איך לשאול אותו. בקיצור, אז הוא הולך ושואל, משהו ממש מעניין. והוא שואל את הבריס קרוב, שואל את השאלה. אז הבריס קרוב, זה הכל ביידיש כמובן, הבריס קרוב שואל אותו, למה לא? למה לא? אז הוא אומר, כי איזה מוסד של מחל לשבס. אז אומר הרוב, ומה אם לא השיג לו? זאת אומרת, מחל לשבס, אולי הוא ילמד גם כן לחלל שבת, אבל פה הוא כבר גנב, ואנחנו צריכים לטפל בזה. אמנם זה צריך קצת להבין בזה, כי מחל לשבת בפרס ידין וקעקים, אבל לסיגנל לא כתוב דבר כזה. אז אני חשבתי, מצד אחד, זה מצד אחד כן כתוב, שרבן יוינה אומר, מומה לדוב הרך, עוד אבל כמומה לכל התורי כולו. אבל זה אמר לתלמיד חכם גדול, שזה רק מבחינת הפגם, אבל הלכתי בוודאי, אולי אחד שלא מאמין ממש, אבל אחד אפילו שבאופן שיטתי הוא לא מקיים מצווה אחת, אבל הוא לא מצהיר שהוא לא מאמין בזה, אז זה בוודאי שזה לא כמו חילול שבת. אבל בכל מקרה הרב מבריסק, זה היה זה שלו, שמבחינתו כנראה שהוא למד את זה מימה לדוב הרכות, מבחינתו זה היה אותו דבר כמו חילול שבת. אז הוא שאל, אז אוקיי, אז הוא שאל, אבל שמה לא מקפידים על קשרס. אז שאל הבריס קרוב, ומה אם לסיגנף? אז אומר הרב הופמן, אבל מחולס אסורס נטמתם עם ליבה של אודם. הכוונה, יש פה עניין של טמטום הלב, שזה יש רק בקשרס, ובלסיגנף אין את זה. דרך אגב, אני רוצה פה להוסיף משהו, שרב מנדל אמרים אליו כותב, שהוא הכיר אנשים שהיו ירי שמיים, אבל מכיוון שנהנו מכסף לא כשר, אז הילדים שלהם יצאו לתרבות רעה, והוא כותב כאילו, הכסף לא כשר וקונים עם זה אוכל, האוכל נהיה כאילו מחולס אסירס, ולכן הם כבר היו בסדר, אבל הילדים התחנכו לא בסדר, השם ישמעו. אבל הבריס קרוב, אבל הוא אמר לבריס קרוב ככה, אז הבריס קרוב אומר, אז הוא אומר, מטמתם לי בשלודם, וזה אין בלסיגנב כאילו, ככה הוא הבין.
זבריס קרוב ואומר, מה זאת אומרת, אוכלים שם לא כשר, ממש טרף? אומר, לא, לא מקפידים על בשר וחלב. אז הבריס קרוב אומר, אני לא יודע אם בבשר וחלב גם נאמר העניין שמחולס אסירס וטמטם לי ושלודון. אני מוסיף פה, לתוספת ביור מה שאני חושב, הבריס קרוב התכוון כנראה שזה בשר וחלב דאורייתא, זה רק בשר בקר שהתבשל עם החלב, כן? שזה כמעט לא שייך. שאומרים לא מקפידים על בשר בחלב, הכוונה ככה שלבשר בחלב דאורייתא זה לא יגיע בדרך כלל. ולכן כנראה שבריס קרוב למד שבשר בחלב דרבונון זה רק איסוס של גברה וזה לא איסור של חפצה, שיהיה לזה גדר של מחולס אסירס. רגע אחד, אני רק רוצה לסיים את הדבר הזה. ואז כנראה, אז הוא שאל את הבריס קרוב, אבל הצוות שם לא מאמינים. אז הוא אומר, מי הצוות? אז הוא אמר שימות של כמה נשים. הוא אומר, אצל נשים לא שייך דיות. לא שייך דיות אצלם. הוא אומר, יש שם דייס קוזבס. הוא אומר, זה לא שייך אצל נשים דיות. בקיצור, הוא כנראה נתן לו רשות לשלוח. בשביל מה אני אומר את זה, שחושבים שבריסק זה סתם קיצוניות, זה לא, זה יראת שמיים אמיתיים, שכל ישר, ורואים את זה היום עם כל הליבה, ועם כל הדברים האלה, עם כל הדברים של הצבא, עם כל הדברים, כל מיני דברים של השקופה, עכשיו עם הקורונה והחיסונים, שם יש שכל ישר, זה רבנים, אנשי אמת, אנשי אמס, ייר אלוקים, איך כתוב שם? ועצר קולום, ייר אלוקים, אנשי אמס, סוי נבוצה, ויש אתם שכל ישר, לא אי אפשר לעבוד עליהם. אז ככה שנפטר היום, רב גדול בישראל, שהיה לו דעת תורה אמיתי, וזה באמת כאב, אבל אנחנו צריכים להמשיך בדרכיו הקדושים, אנחנו מברכים את הבנים שלו, שימשיכו בעבודת הקודש, וזה הרבנים האמיתיים, שמהם אנחנו צריכים לשאול עצה. אוקיי, מה הלאה? זכותו יגן עלינו. נו. הוא הגיבר גם. נכון. עכשיו רצינו, יש לנו פה, היה תגובות, תוכיחה כותבת מלא בשתי תגובות היה על העניין של המסכות. אוקיי. מי דיבר נגד החיסונים? מי? אברהם יהושע. כן? כן, הוא דיבר נגד החיסונים? אוילום גוילום, אוילום גוילום. כמו מה שאני אמר, כן. מה? מישהו אמר פעם, שאם אחד אומר ש2 ועוד 2 זה 5, אני רוצה להגיד לך, את יודע, הבדיחה שאני אמרתי וזה רץ, ויש איזה סרטון שנתתי שם על השם הזה, במי מאמינים המזרחיסטים? במה מאמינים המזרחיסטים, ובמי מאמינים החרדים. אז מה אני אומר שם? המזרחיסטים מאמינים בדינה דמלכותה, והחרדים מאמינים ברבנים, והרבנים בעסקנים. זה השם ישמור, זה המצב. אוי לום גוי לום, ממש. הרבי מסאטמר ראה את זה ברוח קודשו לפני 70 שנה. שאמר יהיה מצב שיהיה בעיה ליהודי דתי לגור בארץ. רואים את זה ממש, השם ישמור, וזה לא רק ליהודי דתי, ליהודי לא דתי גם. האמת היא שזה בעיה בכל העולם, אבל בינתיים בארץ זה הכי מקפידים, הכי השטויות זה כל השטויות, הכי מקפידים על השטויות זה בארץ. ממש... מה? הוא היה קול קורא במדבר. נכון.
נכון. אפילו כותב בספרים שלו, הוא אומר אפילו שבפעם הראשונה לא שמעו ברוב הסיפור ישמע, אולי בפעם הזאת ישמע, הוא ממש קרא את זמן הסיבורי. ומספרים על הבריס קרוב, שהוא אמר פעם בכבינלי, אני ממש לבד, אין לי אף אחד, אני דואג נגד המדינה לבד, אבל הוא אמר, אני דרגע, עכשיו נראה את זה כאן, גם נמצא במרוכית, ביחד. וואו. משהו אני שומע אותך לא כל כך ברור, זה יכול להיות? אני שומע את הרבה מצליח. אוקיי, בסדר. אני שומע אותך, אבל קצת, אוקיי, נו. אני אצלו קצת. עכשיו, מה זה נשתק חוטר את הבר שם? אוקיי. נשתק חוטר את הבר שם, זה ככה. יש פה שאלה, זה מה שאתה סיפרת על הרבי מחב"ד, זה לא בדיוק ככה. זה לא ככה. הרבי מסאטמר נפגש עם הלובביץ' הרבי פעמיים. פעם אחת היה, הוא בא לנחם את הרבי מתי שהרבי ישב שבעה על הבת שלו. והרבי החזיר לו ביקור גומלין, הלך לנחם אותו מתי שהוא ישב שבעה על אמא שלו. עכשיו, שמה לא דיברו על הנושא הזה, זה לא נכון, כי הרבי כתב את זה יותר מאוחר, זה בילמוי שהוא כתב יותר מאוחר, זה לא נכון. הסיפור היה עם רבי יוסף שיינברגר. רבי יוסף שיינברגר שמע את הבית חלב. המזכיר של עדה חרדית, יהודי חשוב, אדם חכם, פיקח, תמיד חכם, אדם נחמד, הרבה אנשים באמריקה האמינו בו בתור בבא כזה גם כן, לא משנה. אז אני הייתי בבתים באמריקה של אנשים שראיתי התמונה של רבי יוסף שיינברגר שם. אז רבי יוסף שיינברגר, הוא היה הדיפלומט הזה, אז הוא היה הולך ללבבית של רבי גם, והיה לו שליחויות ככה מאחד לשני. אז שהוא היה אצל הלבבית של רבי, הלבבית של רבי הכניס אותו לחדר, ששם יש רק ספרי חסידות, מלא מפוצץ ספרי חסידות, אלפי ספרי חסידות. ואז הוא שאל אותו, איך יכול הרב שלכם, כי הרבי מסאטמר היה הרב של עדה חרדית, איך יכול הרב שלכם לכתוב, נשתק חוטר לסבל שם, תסתכל פה מה קורה פה. אז הוא לא ענה לו, ואחרי זה העביר את זה לרבי מסאטמר. אז הרבא אמר לו, כן, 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 אני שכחתי משהו, הוא הוסיף משהו על הבביץ' הרבא, אולי הוא מתכוון לכמה ייחודים שנשתקחו? נו, שיש ייחודים, אתה יודע מה זה ייחודים, כן? אז הוא אמר, אולי הוא מתכוון לכמה ייחודים שנשתקחו? נו. אז הוא העביר את זה לרבא, ואז הרבא אמר לו, היית צריך להגיד לו, שמשם הרואים שנשתקחו. אז מה הכוונה במילים האלה? לחוירה? לחוירה שהרבא לא התכוון שנשתקחו שבאמת לא יודעים. הוא כותב הלשון שלו, ודרך הבעל שם טוב נשתקח לגמרי מהדור. הכוונה שהדור שכחו, זה לא שהוא שכח. הדור לא מתנהג, איך שהוא מתנהג אז הוא לא יודע מה זה דרך הבעל שם. הפוך, אתה מסתכל בספרים מה דרך הבעל שם אמיתי, ומה שתולים בבעל שם טוב בדיוק הפוך, אתה רואה שהדור שכח, זה לא שבאמת נשתקח. זה סיפור אחד, אבל יש לי מחקר גדול על זה, יש עוד סיפורים, ששם יש משמעות אחרת קצת. הסיפור, מה שקשור לחב"ד זה זה. עכשיו, יש למשל, כל מיני רבנים דיברו עם הרבא על הנושא הזה, ויש כל מיני תגובות שהרבא אמר. יש למשל, מורי ורבי אדמור מקרצ'ניף מירושלים, הכרת? מכפרת הירושלים? הוא כותב באיזשהו מקום שדיברתי עם הרבא על זה, והרבא אמר לי שהיה חייב לכתוב את זה. זה אחד. עכשיו, הרבא התייחס גם כן למה שהמוגן אובס, אתה יודע מי זה המוגן אובס? המוגן אובס זה הרבא מקפוסט. מי זה הרבא מקפוסט? הוא הבן של הצמח צדק, האח של הרבי מרש. הוא כותב גם כן שדרך הבעל שם זה היה ל-150 שנה. והרבי מסאטמר אמר שהוא שמע את זה מאריגה סבויסם, אתה יודע מי זה אריגה סבויסם? אז אריגה סבויסם הוא גם כן אמר שדרך הבעל שם ל-150 שנה. עכשיו ככה. אני נפגשתי פעם, לפני 30 פלוס שנה, נפגשתי, אם אתה בטח שמעת, רב רוחל מינקצ'ר, הרב מחולון, החתן של המנחה סלוזו. אז אני היה לשיחה איתו.
אז אני אגיד לך קודם מה שהרבא אמר לברך מוישה, אחרי זה אני אגיד לך את זה, אז אתה תבין מה הוויכוח פה. הברך מוישה שאל את הרבא מסרט מרדות שלו, גם כן, איך אתה יכול להגיד נשתכחו, אז הוא אמר לו זה וזה וזה. אז הרבא, על כל דבר שהוא אמר לו, אמר לו, זה דרך הפרשה, זה כתוב בחז"ל. אני לא יודע, דיברו על זה שהולכים להזכיר אצל רבנים, אמר זה גמרא, יהיה לך אצל חוכם ובקשו לרחמם, על כל מיני דברים שהוא אמר לו, הוא אומר, זה כתוב בחז"ל. הרב אמר, כן, מה שכן, אוידי לשם כתוב, מה שאומרים אוידי בליל שבת לפני מנחה, זה דרך אבל שם. אבל חוץ מזה אני לא יודע, ככה אמר. עכשיו, לעומת זה, אני דיברתי עם רב רוחל מינקה צ'פם, שהייתי בחור, ואז דיברתי את כל מיני דברים, ואז הוא אמר לי ככה, הוא אמר בכלל, השיטה שלו היה בדיוק הפוך, שדר אבל שם טוב לא חידש שום דבר, זה אומר לי, אנחנו אומרים, אנחנו מאמינים שזאת התורה, לא תהיה מוחלפת ולא תהיה תורה אחרת, כל הזה, אלא מה היא אומר, נשתכחו דברים ברבות השנים, ואז בא אבל שם טוב והזכיר את זה, אז לשיטתו זה ויכוח, אם דרך אבל שם זה דבר חדש, כמו שהרבי מסאטמר אומר, ולכן הוא לא יודע מה זה דרך אבל שם, כי זה כל הדברים שאנחנו מכירים, זה כתוב כן בחז"ל, או כפי מה שרב רוחל מינקצ'ר אומר, שבאמת זה לא דברים חדשים, ואז אפשר להבין, זה הכל בסדר. עכשיו, מה שכן, שאנחנו מדייקים בויואל מוישה שם, איפה שהוא כותב את זה, אז הוא אומר ככה, אבל שם טוב לא כתב כלום. הוא רק, והכל זה מפי השמוע. ולכן אנחנו לא יודעים מה זה. אז פה אפשר להבין, הרב לא כותב שהדרכים של תלמידי אבל שם טוב נשתכחו. ורב מוישה וולפסון באמת שאל את הרב במסעת מפן, שאל אותו גם כן על הנשתכחו. אז הרב שאל אותו, איפה אתה מסתובב? הוא אומר, בקרלין. הוא אומר, לא התכוונתי לקרלין. מה הוא התכוון עם זה? הכוונה, לא נשתכח הדרך של קרלין, לא נשתכח הדרך של ויז'ניץ, אולי גם לא נשתכח הדרך של לובביץ', הרב לא מדבר על תלמידי בעל שם, כי הם כן כתבו, הרב מדבר על הבעל שם טוב עצמו, כי הרב כותב שמה, כל אחד אומר על הדרך שלו שזה דרך הבעל שם, הרב לא מתכוון על זה, והרב לא מזלזל, הרב מדבר על הדרך הבעל שם טוב בעצמו, אני לא יודע, הוא אומר, אני לא יודע, יש מלא דרכים, כל אחד אומר שזה דרך הבעל שם, אני לא יודע. עכשיו, למסקנה, מה שצריך להגיד, שבוודאי שיש מכנה משותף שיש בכל החסידויות, שזה כנראה כן מהבעל שם טוב, אבל להגיד באופן פרטי דברים אי אפשר לדעת, כי יש כל מיני מחלקות בעניין הזה. הרבה בעיקר מה ששם רוצה להתקיף את החסידות, על זה שאמרו שלמחות על עושי רשע זה נגד הבעל שם טוב. הבעל שם טוב היה מידת החסד, אהבת ישראל, והרבן ברדיצ'ה והכל, וזה הרבה אומר, זה לא קשור, אתם סתם תולים בוקס ריקה באילן הרב רבי, זה לא קשור. זה העניין פחות או יותר. עכשיו, למה הסתם הרבי כל כך התנגד שלא הלכו לקויסל המערובי? לא, קויסל המערובי, בוא אני אגיד לך משהו. אני לא יודע אם זה נכון, אבל לפני שנתיים משהו, לפני כמה שנים, יצא איזה שמועה שהרבי מסאטמר אמר שעד איזה תאריך מסוים לא ילכו לכותל. כאילו, הרי הוא לא חשב שיתעכב ביאת המשיח עד כדי כך, עד איזה תאריך מסוים, אני לא זוכר איזה תאריך, אבל ישר כמובן שהכחישו את זה. אבל למעשה לא צריך להסביר את זה, יש לו ספר על הגולה ועל התמורה שהוא מסביר את זה. אבל פחות או יותר הוא גם כן מביא על הגולה ועל התמורה שהארי הקדוש, היה בארץ ולא הלך לכותל, כי אומר אני לא רוצה להיכנס לירושלים, שירושלים זה עיר עתיקה כמובן, כן? מאה שערים זה לא ירושלים, אתה יודע, זה רק לגבי קריאת המגילה. אבל ירושלים ממש, זה עיר עתיקה, הארי הקדוש לא נכנס, כי הוא פחד להיכנס שם, כי אמר שירושלים זה דין. זה דין, הוא פחד להיכנס. עכשיו, בעיקר למה שהרבי מסאטמר אמר לא ללכת, כי אז היה הרבי מסאטמר כאב לו שנשפך דם במלחמת ששת הימים, ולשיטת הרבי יש ויכוחים בזה, אבל לשיטת הרבי אז היו יכולים למנוע את זה, והם בשביל הגאווה הלאומית שלהם
הם עשו את זה. אני לא משוכנע שזה ככה, כי יש ויכוחים בזה, אבל הרב סבר שזה היה ככה, ואמר, אם אתם הייתם מוכנים לשפוך דם של יהודים על זה, עכשיו אנחנו אסור לנו לחזק את זה. אסור לנו לחזק את זה. זה היה כאילו, כאילו מצווה הוא בעבר. זה המהלך של הרב. האמת היא, אני לא רוצה להגיד, רבי ידלה, אתה שמעת מרבי ידלה בטח? כן, רבי ידלה הוא היה כזה... היום אומרים לזה חכמולוג, אבל זה חס ושלום, אני לא אומר את זה עליו חס ושלום, אני אומר בשפה של אנשים, הוא היה באמת אדם חכם ופיקח ואיש אמיתי, וגאון עצום בנגלה ונסתר, ובאמת חכם ואיש אמת בורח מהכבוד, וקודש קודשים. אז הוא היה לו ביקורת על כל הרבנים, ובאמת הוא החזיק מהחזון איש, הרב מבריסק, הרב מסתמה, אבל גם עליהם היה לו ביקורת לפעמים, כי לא היה לו מחויבות לאף אחד. אז כשהרב מסתמר אמר לא ללכת לכותל, אז הוא לא הלך. אבל אמר, אני לא יודע, זה גדול בישראל אמיתי, ושהוא אומר כך, אני לא יודע מה הנימוקים שלו בדיוק, אז אני למי חשמי ביי, ואז הוא לא הלך. אבל אחרי שיצא לגיל לבלת מיר, והוא עבר על זה, אז הוא התחיל ללכת. אבל זה כל אחד, כל אחד בזה שלו. אני אגיד לך משהו מעניין, הרב שלי, אדמור מקרצ'נף, אני חושב שהכרת אותו רבר שלו, אדמור מקרצ'נף, כפרת ירושלים. כן, אתה ראית אותו? הוא היה אדם גדול מאוד. אז הרב שלי, גם כן היה קנאי נגד הבחירות, ונגד לקיחת כסף והכל, וגם כן אסר את הכותל בשבת בבוקר. הרב אסר את זה תשכ"ז בסעודה שלישית שבת פרשת נשא, והרב מקרצ'נב אסר את זה בבוקר בכפרת לפני קריאת התורה. ואז, אבל הרב שלי, אני אגיד לך, יש אנשים שלא, שמכחישים, אבל אני יודע, מקורי, בשנותיו האחרונות מצאו אותו בסתר באמצע הלילה בכותל. אני יודע, אני מכיר יהודי שאני מכיר אותו, ואני מאמין בו, הוא לא ישקר בחיים, והוא לא מדומיין. הוא אמר לי, אני ראיתי אותו, והרב הכיר אותו, הרב אמר לי, אל תספר את זה. כי הרב לא רוצה שידברו, מה זאת אומרת? כי הוא עשה את זה בזמנו, שאמר לא לחזק אותם, אבל אחרי שעברו הרבה שנים, וכבר לא שייך כל כך, זה כבר לא שייך כל כך העניין הזה, אז הוא חשב שאפשר כבר ללכת. אבל הוא לא רצה לצאת עם זה, כי יש עניין של זילות הדבדינה, כן? הוא לא רצה לצאת שאני מתחרט על זה, כי הוא לא באמת התחרט. בזמנו היה צריך לסור, ועכשיו אתם מבינים כבר שזה לא העניין, אז הוא הלך, וזה כבר צריך להבין לבד שזה כבר לא רלוונטי. אבל מצד שני, אני לא רוצה לזלזל, כי יש אנשים, הרבה אנשים לא מחזיקים מעמד ביהדות רק בתמימות ופשיטות, והם אסור להם להבין פלפולים. אמרו, אסור. אבל בוודאי שיש אנשים שרצון השם שלא ילכו, ויש אנשים שרצון השם שכן ילכו. כי במציאות זה המקום הכי קדוש. החידה אומר, היה לי חבר, אתה מכיר את הרבי מפורסוף? היה לו בן, רב שיהושע רבינוביץ'. אתה שמעת עליו? אבל הבן שלו, רב שיהושע, הכרת אותו? אתה שמעת עליו? הוא נפטר צעיר. הוא למד איתי בתלמוד תורה בדושינסקי. והוא היה אברך מיוחד, מקובל, ובעל כישרון חזק. הוא ידע את כל הסודות של רב יהושע פריינד, וכל העניינים. אני למדתי הרבה מהחבר שלי הזה, זכרונו לברכה, בדל לחיים, דרכי עבודה של רב יהושע פריינד. והוא היה ממש גדול. הוא אמר לי, אני לא יודע איפה זה כתוב, אבל הוא אמר לי שהחידה כותב על מאמר חז"ל, מעולם לא זזה שכינה מכותל המערבי, אז החידה כותב שגם אם יביאו כל מיני עבודה זרה שבעולם לכותל, לא תזוז השכינה משם. זאת אומרת שזה עד היום ותמיד זה יהיה המקום הכי מקודש. אז גם אם... גם... זהו, אין מה לעשות. עכשיו, הרב מסתמר מביא, כידוע בסתמר מצטטים את זה הרבה, את הרבנו בחיה. אני אומר רבנו בחיה, כי אתה יודע רבנו בחיה זה לא אמיתי. רבנו בחיה, כן. רבנו בחיה, הרב מביא את זה מהצמח השם לצבי. אתה שמעת על הצמח השם לצבי? כן, כן.
הצמח השם לעצמי מצטט את הרבנו בחיה, שמצטט את השחל התורה, והשחל התורה, שזה אחד מתלמדי הרי הקדוש, הוא מצטט את הרבנו בחיה, אחד הראשונים, שהוא אומר שאיך יכול להיות, איך יכול להיות המסגד במקום, בהר הבית, במקום הכי קדוש, אז הוא אומר את העניין הידוע של הרצוע בישה, וזה לא ארץ ישראל כאילו. אז הרבי כאילו מצטט שאתה יכול להיות בארץ ואתה לא בארץ. אבל האמת היא, הרבנו בחיה לא מדבר על כל הארץ, וכמובן לא על הכותל, מדבר רק על הר הבית. הרבי משתמש בזה לכל הארץ, אבל מה שכתוב במקור ברבנו בחיה, הוא מדבר על כל הארץ. זאת אומרת, הוא מדבר על הר הבית. עכשיו ככה, עכשיו, אם אני כבר מספר, אני אגיד איזה פתיחה. בדיחה וסיפור אמיתי. היה חסיד, מה זה אמונה? היה חסיד גור מבורו פארק, מתי שהרבי מסאטמר אסר את זה, אסר את הכותל בפרשת נשוא, וזה שלושית היסטוריה ששומעים את זה בקסטה שם. והרבי שם מדבר כל מיני דברים, ואז הרבי שמע פתאום רעש. הרבי חשב שזה אנשים שלא אוהבים, לא מוצא חן ביניהם מה שהוא מדבר. היה אז שאסר את הכותל. אז בקיצור, היה שם יהודי חסיד גור, שעשו לו בדיקות, ומצאו אצלו השם ישמור את המחלה. ואז הוא לא החזיק רבנו תם, הוא גר בבורו פארק, הוא לקח רכב אחרי ערבית, ונסע לוויליאמסבורג, והוא חשב שהוא יגיע לסאטמר, הוא ישמע שלשידסטר, הוא היה חסיד גור, ואחרי ערבית, אז הוא ייגש לרבה, והוא יזכיר את עצמו. אז הוא הגיע שם בשלשידס, וזה בדיוק היה שלשידס תור, עמוסי תור, קוראים לזה בסאטמר, שהרב עשר את הכותל, ודיבר שם דברים חוצבים, דיברות קודש חוצבים לבות אש, אז הוא ציטט את הזוהר הקדוש, שהיהודים ישלימו עם הערבים, וביחד יצאו נגד המשיח, אז הוא ציטט כל הדברים והנה שם. ואז הרב שמע רעש, והרב אומר, הרב אמר ביידיש, פי מסיגי פלטניש, כן זכגה עם גזינטרית. מי שלא מוצא חן בעיניו, שילך מפה לבריאות. ואז החסיד גור הזה היה לו אמונה, הוא אומר, הרי מי פה לא מוצא חן בעיניו מה שהרב מדבר? זה הרי כולם חסידים שלו. אני לא מוצא חן בעיניו. אז הרב דירך אותי שאני אהיה בריא. אז הוא לא חיכה עד אחרי הרבית, יצא ישר, והלך בשיא התמימות למחרת לעשות את הבדיקה עוד הפעם, וזה יצא נקי. זה סיפור אמיתי. יש אנשים שיודעים מי זה אפילו. דרך אגב, היו שנים לפני שנה, שנתיים, היה כל הזמן הפירות של הרפורמים שרוצים לעשות מיליינים דקות. מה שמם וזכרם. וכולם צעקו שזה חילול הקוידש. בטח, בטח שזה חילול הקוידש. הוא הגיע הקורונה, ולא עושים את זה לעשות תיקון חול, תקרו איסור, נגיד, הנה, ברוך השם הקורונה, בשביל שיעזור את הרפורמים. אולי זה כאן, אי אפשר לדעת, זה יכול להיות. אנחנו לא יודעים. אתה יודע שאנחנו מדברים על הבריס קירוב, אז אנחנו דיברנו כבר על זה, על הרבנית שיף, הבת של הבריס קירוב, שהיא אמרה, אנחנו כבר דיברנו על זה, לא? לא. היא אומרת, היית עכשיו בלוס אנג'לס, אמרו שהיא הייתה לצורכי רפואה לפני כמה שנים בלוס אנג'לס, והיא סיפרה שהיא ראתה את אבא שלה, פעם מתעמק על איזה חשבון משהו, שאלה אותו מה החשבון, אולי אני יכולה לעזור לך, אז הוא אמר, יש חשבון של הגוין, מתי יהיה ביאת המשיח, אבל זה לא ברור, אז אני מתעמק להבין את זה, ואחרי זה אמר לה, אני חושב שזה או תו שימפי או תו שימפי א'. כן, אבל לצערנו עבר, נכון, אי אפשר לדעת 100%, נכון, אי אפשר לדעת 100%. נכון. נכון. מי אמר? נכון, לא רק המלבים. בזוהר הקדוש כתוב זמן, בתו ריש. יש מלא זמנים של צדיקים, אבל בינתיים זה הזמן הכי מאוחר שהרב בריס קמה והרב כדורי כתב, ובזוהר הקדוש כתוב, היום אמר לבוש אייזנבך, הוא אומר, אתה יכול לבדוק, בפרשס ויירו, אומר הזוהר הקדוש, ששילטנו הערב רב, שזה יותר גרוע משילטנו, זה יותר גרוע משילטנו מות העולם, זה יחזיק 73 שנה. השנה זה 73 שנה. אומר, אתה יכול לבדוק את זה בפרשס ויירו. הרי אתה לא יודע, היו אפילו אנשים שהיו עצורים בבית העצורים, שחררו אותם יותר מוקדם בגלל הקורונה, כי המדינה מתחילה לפשוט רגל.
מה אתה מדבר? תשמע, העולם, העולם משהו, משהו קורה פה, זה לא סתם. אני אומר שדיברו פעם, אני לא יודע מה היה, זה בטח היה איזה עת פקידה, אבל עכשיו אנחנו כבר בארץ ישראל, וגם הרשעים נמצאים בארץ ישראל, זה מלחמת גוג ומגוג, משהו קורה פה. למה רק שוגוי? מה יש פה? מה קרה? התשובה היא על השם ועל משיחו. אתה יודע, זה הבונים החופשיים, ביבי נתניהו, הוא חבר שם, אז אתה יודע את זה, זה דבר לא פשוט. משהו קורה פה בעולם. משהו קורה פה, זה לא פשוט. אתה שמע רק את התגובה של ההוא על המסקה? על המסכה? טוב, זה טוב בדרך צחות להגיד שיש במסכה טוב, שזה כמו מסווה. אבל זה, אתה מבין את זה, שרק משה רבינו היה צריך את זה. זה טוב בתור בדיחה, זה טוב. דור דיה לא היה צריך את זה, וגם משה רבנו לפני חטא העגל לא היה צריך את זה. אנחנו לא משה רבנו, אנחנו צריכים צלם אלוקים. וכששמים מסכה, הווירוס לא רואה את הצלם אלוקים, זה שטויות הכל. זה טוב בתור בדיחה, זה טוב. אוקיי, זה יש ויכוח. לא יודע, אני לא נכנס בזה של הרבה, אני לא כל כך בעניין הזה, אמנם מצד אחד אני רואה רוח הקודש, שהרבה היה ברוח הקודש הכי גדול, והרבה ראה את הדברים, והיה חכם הכי גדול, וראה את הדברים, מה שאנחנו רואים עכשיו, ואף אחד לא ראה, הוא ראה את זה לפני 70 שנה, אבל זה הכל בעניין המציאות, שהמדינה זה אסון לעם ישראל, זה אסון ברוחניות וגשמיות, זה הרבה ראה הכי טוב. אבל בעניין ההלכתי אפשר להתווכח, ואני לא כל כך מבין, ובזה אני קצת בדעת גדולי ישראל אחרים, כי אני לא, הרבה, אני אגיד לך מה, הרבה למד, בראש של הרבה זה היה ככה, הוא הביא, הוא בנה על הרשי במסכת ברכות. רשי במסכת ברכות אומר מה זה מינוס. האמת היא, במסכת עבודה זרה יש שם מחלוקת מה זה מינוס. אבל זה מתי שמדברים גם ממינים וגם אפיקורסים וגם זה וזה, אז כל אחד זה מתכוון למשהו אחר. אבל במסכת ברכות מדברים רק ממינוס. שמדברים, אני אומר מינוס, אני אומר מינוס זה לא הכוונה מינוס בבנק. הלו, אני מדבר מינות. מינות. כן, כן, לא מינוס בבנק. אז מינות, מין. אז איפה שמדברים רק ממינוס, אז התויספס בברכות מציין עין בעבודה זרה, ששם יש באמת מחלוקת מה זה מינוס. אבל רשי לא מציין את הגמרא בעבודה זרה, כי רשי לומד כנראה, איפה שכתוב רק מינוס, מתכוונים לדבר מסוים. מה זה הדבר המסוים הזה? אז רשי מסביר שאלה המסלפים דברי אלוקים חיים למדרש טעות ואליל. אז לשיטת הרבה, כל סילוף בתורה זה נקרא מינוס. עכשיו, הרבה לשיטתו, שגם שישר צריך לבוא המשיח שלו כדרך הטבע, וגם אם הולכים לפי הרמב״ם שעולם כמנהגו נוהג, זה רק יחסית. אבל זאת אומרת שימשיכו באכילה ושתייה והכל. אבל למעשה בוודאי שיש לו כדרך הטבע, וישר זה מתחיל שלו כדרך הטבע. אז ויש לו מלא ראיות מחזל, שבאמת יש חזלים ככה, אבל יש חזלים הפוכים גם כן. אבל הרב קיבל את החזלים האלה, ולכן הוא סובר שמי שאומר שהתחלתה, שצריך להיות התחלתה דגאולה בדרך הטבע דווקא, מבחינתו זה סילוף. אז ומבחינתו הוא בונה על הרשי הזה, שכל סילוף בתורה זה נקרא מינוס. אבל זה הרב לשיטתו, ודבריו ברוח הקודש נאמרו, אבל יש דברים אחרים שזה הפוכים, וזה גם ברוח הקודש נאמרו. אז אני יותר קיבלתי מה שרבנים אחרים אמרו, כי יש דברים שלא ידעו אז. אז לא היה הגמרא לפני הצנזור. זה באמת הרשי לפני הצנזור. אבל היום יש כבר האמת, הרשי לפני הצנזור, ששם חסר שלוש מילים. אתה יודע מה זה שלוש מילים האלה? מה שלוש מילים? תלמידי ישו הנוצרי. וזה אותי... נוצרי. מינות, יש שם, התו זה תלמידי, יוד זה ישו, נו זה נוצרי. אז היום אנחנו יודעים שאומרים כל יום בכל המינים כרגע יובדו, לא הכוונה לאלה שמסלפים. הכוונה הנוצרים.
האמת שאנחנו מדברים על הבונים החופשיים, שם יש גם הנוצרים וכת הסטן, כל כוחות התומה יש שם, לא משנה. אבל שמדברים מינים, מינים סתם, הכוונה נוצרים. ולכן, גם אם לשיטת הרבה שזה סילוף, אז זה לא רק קשור למינוס. אז הרבה לשיטתו אומר שכל כמנסה השם אלוקיכם אסכם, אז הוא אומר גם אם היה ניסים, אז הניסיון זה מצד הסתרא אחרא, והשם מנסה לראות אם אנחנו נמים בזה. אבל איך שאנחנו אומרים, זה לא קשור למינוס. ולא שייך, וגם כבר הרבה גדולי ישראל אמרו שגם מה שסתרא אחרא אין עוד מלבד, והכל זה הקדוש ברוך הוא. ולא שייך להגיד כמנסה, כמנסה, מה זה הכוונה כמנסה? בא נביא שקר ואומר משהו, והוא מקבל איזה כוח, ומה הוא אומר? שהשם אמר לו לעבור על איזה עבירה, כן? או לעקור איזה מצווה באופן קבוע, או לעשות, או לעבוד עבודה זרה, כן? ואז השם נותן לו כוח לעשות ניסים, כדי על ידי זה, נעבור על התורה. אבל פה זה לא שייך. כי גם אם נגיד שהם עברו על התורה, אבל הם לא אומרים לנו לעבור על התורה. אז על כל פנים מה שהיה עד עכשיו זה היה ככה. ככה שזה לא שייך בזה להגיד כי מנסה השם אלוקיכם אסכם. לפי הרי בעצם האמונה זה כבר עבירה, כי זה מינוס. ככה שכל העניין זה קצת מורכב, אבל רוב הרבנים לא הבינו ככה. וזה העניין. וחוץ מזה, הסבא שלי כתב את זה ועוד רבנים, שחוץ מזה שיש חזלים שאומרים הפוך, שזה יהיה לאט לאט, וגם הרבי מירוז'ין אמר ככה, והרבה פוסקים ומקובלים שזה יתחיל בדרך הטבע, אבל גם אם נגיד שכל החזלים אומרים שצריך להיות ישר שלא כדרך הטבע, אבל חזל כבר אומרים, עד יעבור עמך השם, זה מתי שנכנסו בימי יהושע, כן? עד יעבור עמזו קניתה, זה אומרים חזל, ראויים היו ישראל לעשות להם נס בימי עזרא כבימי יהושע בן נון, אלא שגרם אחרת. אז אמרו, נכון, יכול להיות, יש הרבה חזלים אומרים שזה יתחיל ישר בדרך נס. אבל לא זכינו, והרבי מירוז'ין כבר אמר את זה, וזה התחיל ככה. אבל בכל מקרה, אני אומר כל הזמן, גם זה מחלוקת. לשיטת הרבי זה היה בחירה, בחרו ברע, וזה עיכב את הגאולה. הרבה צדיקים אחרים, הרב קוק והרבי מירוז'ין, ומלא מקובלים ופוסקים וגדולי ישראל, לא סברו ככה, כן הבינו שזה משהו זמני היה צריך להיות. אבל לכל הדעות זה רק זמני, כי זה בסוד הפוך על הפוך, אבל זה רק זמני, כי באמת זה שלטון הערב רב המלאקים, ממש, וזה רק זמני, ובסופו של דבר, הם בן דוד בעת, שתיך למלכות הזולה מישראל, וברור שנתמל עשה סתם, והגיע הזמן שזה צריך לבטל כבר. פרשס ישרוי או עדיין פרשס בשלח? כן. לא, אבל היו מויסרים רק במצרים, הם היו מויסרים, ושם לא היה יד ישראל תקיפה. במדבר הם לא היו מוסרים, כי זה לא היה שייך. כן, אבל הם היו מויסרים במצרים, מתי שמשה רבנו היה ילד. אבל אז לא היה יד ישראל תקיפה, זה לא היה שייך להרוג אותם. חייב שיהיה קצת מתנגדים. כן, יש העניין, למה לא הרגו אותם, זה לא קושיה, כי במדבר לא היה שייך העניין של הלשנה, זה לא היה במדבר, זה היה במצרים בגיל צעיר של משה. זה מה שאני רוצה להבדיל. למה לא הרגו אותם, זה לא קושיה, כי במדבר הם כבר לא היו מוסרים, ומה שהיה בעבר, שהיו מוסרים, מתי משה רבנו היה ילד, אז לא היה יד ישראל תקיפה. אבל השאלה, למה לא מתו בשלושת ימי אפילה? כי כל אלה שלא רצו לצאת ממצרים, מתו. על זה אומר החתם סופר, אומר,
שהם היו מהשוטרים שקיבלו מכות בשביל עם ישראל, ולכן לא מתו, וזכו לצאת. ומה שהזכרנו, את התרגם יונס, מה? שקיבל מכות, כן, שקיבלו מכות בשביל עם ישראל. וזה מה שדיברנו שבוע שעבר גם איתך, לא ש... שהתרגם יונס אומר, הוא מפר לבני ישראל. זה אנחנו דיברנו על זה. רש"י אומר, מה זה והוא מפר לבני ישראל? זה הרי בני ישראל כבר לא היו שם. אז רש"י אומר, על בני ישראל. אבל התרגם יונס אומר לבני ישראל, ממש, הם דוסם ובירום שנשארו במצרים, ופרעה יגיד להם. אז הם רדפו, וכתוב בספרים שהים נבקע פעמיים, כי מוזכר בתורה פעמיים שנבקע. אז הפעם אחת זה נבקע בשביל עם ישראל, והפעם השני, הם הגיעו אחר כך, ונבקע הים עוד הפעם בשבילהם. אז כל הדבר הזה זכו, כי קיבלו מכות בשביל עם ישראל. לא, עכשיו, זה באמת מתרץ למה לא קוראים להם רעום, ומקוראים להם בני ישראל. כן, הם בני ישראל. בני ישראל זה שם מובחר יותר מרעום, זה ערב רב. אבל זה אומר שגם מי שלא בסדר, אני לא רוצה להגיד, אבל תראה פה במדינת ישראל כמה שמאלנים, מאז ומקדם, היו מוכנים להפקיר בשביל אינטרסים שלהם, להרוג יהודים, להפקיר, מהספינה הזו שאתה, איך קוראים לספינה הזו? שרבין החזיר את הספינה בזמנו, נו. אלטנה? אלטנה, נו, כן. כל הדברים אתה רואה, מייסדי הציונות האמיתיים, המלאקים, איך שהזוהר הקדוש אומר בפרשת בראשית, ששלטון הערב רב הם יהיו כאילו יהודים, אבל הם יהיו המלאקים ממש. ואתה רואה איך שתמיד היה להם חלק גדול בשואה, והיו יכולים להציל, והם שמו רגליים. יש להם יד גדול לא רק בגודל המחתי היוסר ונאורגוי, גם באורגוי. מלא דם ישראל זה בשביל הציונים המלאקים האלה. אבל שהם באמת מייסדי הציונות. אבל אתה רואה הימינים, אני לא אומר ביבי נתניהו, ביבי נתניהו מבחינתי הוא שמאלני. הוא שמאלני והוא חלק מהבונים החופשיים והכל. אבל תראה למשל מנחם בגין, שהוא לא היה ככה, הוא היה לו אהבת ישראל. אני לא אומר שהוא היה צדיק גדול, אבל היה לו רגש ואמונה, והיה לו אהבת ישראל גם כן. כאב לו דם ישראל. זה אנחנו רואים שיכול להיות דוסם ובירום, אבל אם אתה מוכן לקבל מקום בשביל עם ישראל ויש לך אהבת ישראל, אז אתה בצד הקדושה, גם אם אתה השם ישמור. וזה אני אסיים במשהו, הרב מצאנז אמר פעם ככה. אומר, מה אני יודע? יש אצל הסתרא אחרא תורה, נגלה ונסתר, מופתים ותפילה, עבודה. אז כאילו איך אני יודע שאני מהקדושה? אבל הוא התחזק בזה, דבר אחד אין שם. אהבת ישראל. ואני ברוך השם אוהב יהודי. ככה, פה יש הנקודה. אז אני מסביר תמיד מה בין תלמידיו של אברהם אבינו לבין תלמידיו של בלעם הרשע. הכוונה, לפעמים, איך אתה יודע, יכול להיות אדם שעושה מופתים, ולומד, ומתפלל, מקובל, ויכול להיות מסתרח, התלמידיו של בלעם הרשע. בלעם הרשע גם כן זכה לאותו נבואה כמו משה רבנו. אבל ההבדל, משה רבנו היה בטל לגמרי לקדוש ברוך הוא, לתורה, לעם ישראל וארץ ישראל. ובלעם זה הכל היה גאווה, איך אומר הרב שטיינמן, גיא וגיא וגיא ו... עוד הפעם, אני. פה אתה רואה. יש, בלעם הרשע רק חושב על עצמו. משה רבנו ואברהם אבינו רק חושבים על אחרים, חושבים על אהבת ישראל. יש לך אהבת ישראל, גם אם אתה לא בסדר, אתה בצד הקדושה. אין לך אהבת ישראל, אתה חושב על עצמך כל הזמן, אז השם ישמור יציל. אז השם יעזור בזכות רב דוד, שהוא היה דעת תורה אמיתי, ויראת שמיים אמיתי, ואני רוצה להגיד בזה, אני מסיים מה שקשור לבריסק. הרב מרוב שצחקים עד יהודאי, אמר, בשביל להיות תמים צריך להיות חכם. אמר הרב משינה וביעקב איש תם, היה מושל על התמימות. זה לא תמימות, יעקב אבינו לא היה טיפש, הוא היה יותר חכם מלבן. אמר, אחיו אני ברמאות, ואם מקש תתפתל. וזה התמימות של בריסק. הם החכמים האמיתיים יודעים מתי להיות תמימים. השם יעזור שנתחזק, אני מברך את הבנים של רב דוביץ, שימשיכו בעבודת הקודש,
ולא נסחף אחרי השקר של הקורונה והחיסונים, ונתנתק מהמדינה לחלוטין, כי אנחנו רואים שמי שלוקח כסף מהם, יכולים להיות גדולי ישראל, באמת גדולי ישראל, ונסחפים, לוקחים את השכל, הרבי מסאטמר צדק. אנחנו צריכים להתנתק מהמדינה, ופשוט זה שעת הגזירה, ולהילחם איתם במסירות נפש. וככה השם יעזור בזכות רב דוד, אנחנו עושים את השליח, שעכשיו שילך לאבא שלו וסבא שלו וסבא רבא בזכות ויריש עולמות שבאמת בתשפ"א, זה באמת התחיל בתשפ"א, אבל עכשיו זה תשפ"א כבר יהיה, אני אומר, התחלת בגאולה היה בתשפ"א, החבלי משיח האלה. אבל עכשיו שכבר יהיה הגאולה ממש, השם יעזור שנזכה לכל הישועות. אורן, אז אנחנו נהיה בקשר כל הישועות, כל טוב.